אנחנו שאלנו, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה שיש ירידה קלה בביקוש לדירות ומחיריהן, גם במחירים. Okay. האם לדעתך נתון זה מלמד על הצלחת תוכניתו של שר האוצר כחלון לירידת מחירי הדיור? ואנחנו בתשובות רואים 55% אומרים שזה סימן להצלחת תוכניתו של כחלון, ורק 39% אומרים שלא. וזאת, אני חושב, מינה, לפי הסקר, מחמאה גדולה מאוד לשר אוצר. אני לא זוכר מתי שר אוצר במדינת ישראל קיבל כאלה אחוזים של שביעות רצון מתוכנית שלו שמתבצעת. בייחוד בנושא כל כך כאוב. כן, שהיה לגביו. אז קודם כל, זה באמת נתונים מעודדים. אני שמח שהציבור מבין שזה לא קרה מהשמיים. זאת אומרת, זה לא שפתאום ירדו המחירים כי הקבלנים החליטו להיות נדיבים יותר. יש מהלך מאוד אגרסיבי. זה גם מהשמיים, כי חרדים שותפים בממשלה. אין ויכוח, אנחנו גם דיברנו על זה, תפילות זה דבר חשוב, אני לא מזלזל בזה, אבל יש פה מאמץ אדיר שנעשה אל מול הרבה מאוד אנרגיה לא לאפשר לזה לקרות, כדי שהמחירים ירדו. התוכנית הייתה לעשות תכנון יעיל יותר, להוציא משקיעים מהשוק, וקרקעות המדינה ילכו למחוסרי דיור. הדבר הזה עובד במחיר למשתכן. הדבר הזה עובד. אנחנו רואים הרבה כוחות היום. הקבלנים יצאו בקמפיין, ממומן היטב, להפחיד את הציבור. ואני שמח שהדבר הבסיסי הוא ברור. הציבור צריך לדעת שלא קונים דירות כשהמחירים מופקעים. אנחנו מחויבים להוריד את המחירים. הם התחילו לרדת. אנחנו עכשיו בקצב ירידה שנתי של 6%. והדבר הזה יימשך. הציבור משתף איתכם פעולה. כן, והציבור מבין ורואה ומתמקח, ודרך אגב, הקבלנים היום, כי הם כל כך מנסים לא להוריד את המחירים, אז הם כבר אומרים לך, תשמע, אנחנו לא נוריד, אבל נבנה לך מטבח, נחסוך לך פה. בסוף הציבור מבין, מי שנפגשתי עם איגוד המתווכים, אמרו לי, תשמע, היום לתווך בדירה, אנחנו אומרים לרוכשים, למוכרים, אם לא תורידו ולא תתגמשו, לא יקנו. והדירות יושבות יותר, וצריך להתעקש על זה. המחירים היו גבוהים באופן משמעותי, והם ירדו בהיקפים משמעותיים. זה משפיע.